היום נסעתי מפתח תקווה להוד השרון לבקר את אימא. עכשיו אני, סבטלנה, המטפלת, הכינה לי ארוחת בוקר, חביתה וסלט. ועכשיו אימא ואני מסתכלים על הטלוויזיה. היא כבר התרגלה גם לראות תוכניות ברוסית. סבטלנה יודעת מולדובית ורוסית. ונתתי לה לשתות ואני נמצא איתה ומבלה, ועוד מעט אני אקח את האופניים בניסה ואני אחפש לי מראה לאופניים.